מה הולך? אנחנו בפרק 147 של קורס בשפת C שלומד ביחד איתכם. אז בפרק אנחנו ממשיכים עם מולטי-טרדינג ואנחנו בחלק 21. אנחנו היום נתחיל נושא די כבד שדווקא את רובו אנחנו נעשה אותו היום. וממש עוד קצת שיעור הבא. ועם זה למעשה נסיים מולטי-טרדינג. אז אנחנו אותת נושא אם תרצו, זה טרד פול ואנחנו בחלק 1. וכבר גם כן בסוף גם כן הוספתי עכשיו איזושהי תוספת. של באמת איזשהו טיימאוט, שאנחנו נראה בדיוק מה היה התפקיד שלו אצלנו בכוח, ואיך אנחנו פחות או יותר מתעסקים עם זה. בכל מקרה, הקוד והתמונות יהיו בתיאור של הסרטון, אז בואו נתחיל. אנחנו נלמד בקשר לטרד פול, ואנחנו בחלק אחד. מה למעשה אותו טרד פול עושה? הוא למעשה מנהל לנו את המשימות, אותם הטאסקים, בדרך שמולטי-טרדינג למעשה עובדת. אז זה טיפה קצת מופשט כזה. אנחנו נסביר לאט לאט כאשר אנחנו נעבור פה את הכל עם הציורים שעשיתי והכל והדוגמאות ונבין מה זה למעשה אומר. אז בואו נתחיל. אז בדרך כלל כאשר יש לנו משימות לבצע יותר מהיר להשתמש בטרדים שיעבדו בו זמנית. נכון היום כמעט לכל אדם המעבד שלו למעשה יש בו יותר מליבה אחת. אוקיי? וכרגע נעזוב את העיקרון עצמו של SMT, בוא נגיד שכל ליבה למעשה במעבד שיש לו, היא יכולה להריץ טרד אחד, אוקיי? נלך על הדוגמה, כאילו על הדבר הפשוט יותר. אז אם יש לנו כרגע מעבד שיש לו יותר מליבה אחת, זאת אומרת שהוא יכול להריץ יותר מטרד אחד בצורה מקבילה, אוקיי? אז אם יש לנו כרגע כמה משימות לבצע, אוקיי? אז למה שאני לא אבצע אותם בו זמנית, ואני למעשה אחסוך לי זמן? אז נגיד בדוגמה שאני כרגע ציירתי לנו פה, יש לנו מעבד בעל 4 ליבות, אוקיי? אתם יכולים לראות, זה עבור התוכנית הראשונה, זה עבור התוכנית השנייה. בדוגמה שלנו יש לנו 4 משימות למעשה לבצע, אוקיי? אז בתוכנית הראשונה, בוא נניח שיש רק טרד אחד, אוקיי? אני אמרתי בתוכנית הזאת, אני רוצה שטרד אחד יעבוד לי על כל 4 המשימות הללו. ואיך זה למעשה יעבוד עם טרד אחד? אז בתוכנית הראשונה, כאשר יש לנו רק טרד אחד, ולכן כאשר אנחנו נסיים משימה, רק אז נעבור לביצוע הבאה וכן הלאה. אתם רואים? זה כזה, זה אומר, הולך בצורה כזאת סדרתית. פה סיימנו נגיד משימה, ואחרי זה הטרד עצמו פנוי, אז הוא יכול גם כן לעבוד לי למשימה הבאה, לאחר שזה מסתיים למשימה הבאה, לאחר מכן המשימה הבאה, ואז סיימנו את כל 4 משימות. זאת אומרת, אתם לא כל כך רואים את זה פה, אבל ציירתי את זה בכחול, זאת אומרת שאנחנו השתמשנו רק בליבה אחת מתוך 4 שלנו. אז כמובן שזה לא יעיל. למה? כי יש לנו את החומרה עצמה, כלומר יש לנו את אותם 4 ליבות. ועבדנו רק על ליבה אחת, ובפועל מה שקרה, אם אנחנו מסתכלים ביחס לזמן שלנו, לקח לנו די הרבה זמן. זאת אומרת שאם היינו לוקחים למעשה את התוכנית הזאת ולמעשה מבצעים כל משימה על ידי טרד אחד, אוקיי? כלומר יש לנו 4 טרדים שרצים, יש לנו 4 ליבות, אוקיי? כל ליבה תריץ למעשה טרד כזה אחד. אז כלומר כל 4 טרדים ירוצו לנו במקביל ויבצעו את המשימה שהוקצתה להם. זה למעשה בתוכנית השנייה, כאשר יש לנו 4 טרדים שרצים במקביל וכל טרד מריץ משימה. זאת אומרת שאז אם אנחנו מסתכלים על זמן שזה ייקח לנו, זה ייקח פחות או יותר פחות פי 4, אוקיי? כי יש לנו פה 4 משימות, אז אם הוא עושה את זה אחד אחרי השני, או אם אני עושה את זה כרגע במקביל, אז זה ייקח לנו פי 4 פחות זמן. אז אתם מבינים שהדבר הזה כמובן יעיל, מה שכן כמובן זה עולה לנו כמובן בכוח העיבוד, אבל זה כבר עניין אחר. אז בכל מקרה אנחנו מבינים, כאילו זה בכללי הרעיון עצמו כמובן של המולטי-טרדינג, נכון? זה אין פה משהו כזה חדש, אבל רק שיהיה לנו פה איזושהי נקודה של התחלה. עכשיו, מה יקרה אם יש לנו משימות שלוקחות די זמן? כלומר, בגלל איזשהו חישוב שהן אמורות לעשות, ובנוסף לזה שהחישוב עצמו ארוך, יהיה לנו הרבה משימות, אוקיי? פה יש לנו רק 4 משימות, אוקיי? אז אני אומר, נגיד, אני יוצר לי 4 טרדים, כאילו אמרנו שהדרך הזאת באמת נחמדה, אנחנו נחסוך לנו זמן, ננצל את המעבד והכל טוב ויפה. מה יקרה אם יש לנו כל משימה עצמה היא מאוד ארוכה, אבל יש לנו גם כן לא 4 משימות, יש לנו 100. מה, אני עכשיו הולך ליצור 100 טרדים שירוצו לי במקביל על המעבד המסכן הזה?
אז כמובן לא. מה יקרה לנו בפועל אם אנחנו כן נעשה כזה דבר? אוקיי, נגיד שיש לי פה, אתם רואים 100 טרדים, שאת כמובן לא הולכתי לצייר את כולם. נגיד כרגע אני כל פעם עבור כל משימה מנסה להריץ, ליצור למעשה טרד שיישם או יבצע אותה. אז יש לנו למעשה 100 טרדים שרצים, וכאילו יש להם אותם, מנסים להריץ אותם מהמאה הטסקים האלו. בפועל, המטרה שלנו מה הייתה? אמרנו שכמובן יעילות ומהירות, נכון? כי הדבר הזה יותר מהיר. אז עכשיו, אם אנחנו למעשה יוצרים לנו 100 טרדים שיריצו לנו את אותם 100 משימות, אז תחשבו, הם למעשה אמורים לרוץ באותו הזמן, הם ניגשים לא אותם המשאבים, ובסופו של דבר זה גורם עומס על המעבד, כי הדבר הזה לוקח זמן, אמרנו כל אחד מהם, ויש לנו 100 כאלו, ואנחנו יוצרים פה טרדים בלי סוף. אז אתם מבינים שכאילו פה אנחנו באמת מנצלים את המעבד, נכון לזה, אבל לזמן מסוים וקצר. אבל פה אנחנו מנצלים את המעבד, אתם מבינים, ל-100 טרדים, כי אנחנו כל הזמן, יהיה לנו אחוז מאוד גבוה של ניצול על המעבד, והרבה זמן כזה. אז בסופו של דבר התוכנית שלנו הייתה המטרה שלה שהיא תהיה יותר מהירה, אנחנו בסופו של דבר נגרום עומס על המעבד, והיא תהיה אפילו יותר איטית. אוקיי? אז הנה, בסופו של דבר, למרות שהמטרה שלנו הייתה שהתוכנית תהיה יותר מהירה ורספונסיבית, היא הייתה יותר איטית. אז כמובן שזה לא הפתרון. אז מה אנחנו עושים בכזה מצב? פתרון אפשרי לבעיה שלנו זה להשתמש בטרד פול. על פניו הציור עצמו נראה די מורכב, וגם כן אגב הקונספט עצמו. אז כדי להבין את כל המכניקה הזאת, איך למעשה היא עובדת, אנחנו למעשה נחלק את זה לכל אלמנט, מה הוא אמור לעשות, וגם כן נבין את איך הוא מתקשר עם השאר האלמנטים, כדי להבין פה את כל המכניקה לפני שאנחנו נתחיל לממש פה את הדבר הזה. אז בואו נתחיל. נבחר כמות של טרדים שירוצו, תשימו לב, בו זמנית. וכמה זה כמות של טרדים? אנחנו נבחר את אותה כמות של טרדים שיכולים לרוץ בו זמנית, לפי מספר הליבות שיש לי במעבד, במקרה שלי זה 100, עבור הטרד פול שלנו. עוד הפעם אנחנו מניחים שאין לנו את היתרון עצמו של SMT, סלש הייפר טרדינג, כלומר כל ליבה יכולה לרץ בדיוק טרד אחד. אז יש לנו כרגע נגיד, סתם אני אומר, 100, כאילו, בדוגמה שלנו את אותם 100 טסקים, אנחנו יכולים להשתמש כל פעם רק ב10 טרדים שירוצו לנו בו זמנית, כי יש לי 10 למעשה ליבות, וכל ליבה יכולה לרץ אחת, וככה למעשה לעבוד על המשימות שלנו, אוקיי? כדי לא להגיע למה שהראינו קודם לכם. אז איך אני קודם כל באמת בודק לי את העניין עצמו? אז אני נגיד נכנס פה ל-HW מוניטור, אוקיי? אני אפתח את זה שנייה. אתם יכולים לראות שיש לי פה בין 0 ל-9, כלומר יש לי פה 10 ליבות פיזיות. בואו נניח עוד פעם שכל ליבה כאן יכולה להריץ בדיוק טרד אחד, אז הוא כרגע את העניין של המהירות עצמה, פחות רלוונטי כרגע. אז יש לי ברשותי כרגע 10 ליבות כאלו, אוקיי? אז אני יכול למעשה להריץ 10 משימות על ידי 10 טרדים בו זמנית, נכון? אז אותם 10 טרדים שאני אוכל להשתמש בהם בטרד פול שלנו, בבריכה עצמה באותו הפול, הם למעשה נמצאים אותם הטרדים האלו שם, אוקיי? אז אם אנחנו נסתכל כרגע על טרד כזה עצמו, נכון, בסופו של דבר הוא אמור יהיה לבצע לנו את, כאילו אותו הטרד אמור לבצע לנו איזשהו משימה, אוקיי? זה ברמת העיקרון מה שהוא אמור לעשות, אבל עוד מעט נגיע לפה, כי יש פה אתם רואים טיפה יותר מורכבות, אבל נעשה את זה לאט לאט. אוקיי, אז בוא נגיד שנוכל לעשות על הראשון הזה V. בוא נמשיך הלאה. בוא נגדיר מה זה טרד פול. טרד פול זהו סט של משימות, טרדים שנוצרו מראש, שימו לב, אך טרם בוצעו. עוד הפעם, כי אם אנחנו למעשה ניצור לנו את אותם המשימות, אבל גם כן נריץ אותם בטרדים, אז יש לי 100 משימות, אנחנו מריצים 100 טרדים במקביל. עוד הפעם הגענו לאותה בעיה קודם לכן, אז כמובן שאנחנו לא רוצים לעשות את זה, וכמובן אנחנו צריכים לחשוב על דרך לא לעשות את זה ולעשות את זה בצורה נכונה. אז העיקרון עצמו של הטרד פול, בטרד פול עצמו יש לנו סט של משימות שנוצרו מראש אבל לא בוצעו. בדוגמה שלנו יש לנו 100 משימות כאלה. בואו נמשיך הלאה, ואחרי זה כמובן אני אסביר טיפה יותר בציור. המשימות הללו נוספו לרשימה, והרשימה שלנו זה מסוג של תור שעובד לפי עיקרון של פיפו, והם מוכנים להתבצע מתי שנצטרך אותם. אז בואו עכשיו נעבור וניתן פה פוקוס לאלמנט הזה כאן. אז יש לנו פה איזשהו אלמנט שנקרא יוזר. עכשיו, בדוגמה שאנחנו נעשה,
בחרתי שהיוזר זה יהיה הטרד עצמו של המייל. זה לא תמיד ככה, זה פשוט מה שאני בחרתי לעשות כדי להדגים את הדוגמה שלנו. מה אותו היוזר אמור לעשות? הוא אמור לעשות שני דברים. דבר ראשון זה ליצור למעשה את המשימות, עוד הפעם, ליצור אבל לא להריץ אותם. ודבר שני, הוא אמור להכניס את אותן המשימות לתור שנמצא לנו בטרדפול. אוקיי? אז בואו נראה, כביכול יש לנו פה כמו, אנחנו כל פעם נעבור ואנחנו ניקח פה איזשהו טאסק שאנחנו ניצור ונכניס אותו פה לתוך התור, כמובן לפי עיקרון של הפיפו והכל. עכשיו, כדי, אני עושה פה כמה הנחות בכל התוכנית הזאת עצמה, כדי לקצר לנו טיפה דברים, כי אנחנו רוצים לגעת בעיקרון עצמו של הטרדפול, וכמה שפחות להתעסק עם שאר דברים. אז נכון בכללי, כאשר אנחנו מדברים על תור, אז במיוחד שהוא כרגע נגיד בסוג של באפר כזה, אוקיי? כאילו, ממשים אותו על ידי באפר, אז יש לו איזשהו קיבולת מסוימת שהוא יכול להכיל, נכון? אז אני רוצה כרגע שאנחנו לא נצטרך להתעסק עם העניין עצמו של לבדוק האם התור עצמו מלא או לא, כאילו, אתה נכון, כן, אם התור עצמו מלא או לא, אני רוצה שלא נצטרך להתעסק עם זה, אוקיי? כי אחרי זה אנחנו צריך להתעסק במידה וזה, אז עכשיו אל תכניס לי פה לזה, תחכה לי וכו' וכו', הרבה פה דברים, וסתם בזבוז זמן, ועוד הפעם אנחנו מתרחקים מההסבר עצמו של הטרדפול. אז מה שאנחנו נעשה, אם יש לנו כרגע לצורך העניין 100 משימות, בואו נגיד שהתור שלנו הוא יכול להכיל את אותם 100 משימות, הוא אפילו יותר מזה, ככה שבחיים לא נגיע למצב שהתור שלנו מלא ונצטרך להתעסק עם זה. בחרתי אני אצלי בדוגמה 150, ולא משנה. אוקיי, אז יש לנו פה, אתם יכולים לראות בטרדפול הזה עצמו, יש לנו תור, ואותו התור למעשה מחזיק לנו, כאילו כל אלמנט שם הוא למעשה טאסק שנוצר והוכנס לידי אותו היוזר. ויש לי פה כמובן, כשאנחנו מדברים על תור, אז כמובן קאונט, שזה למעשה סופר לי את מספר האלמנטים שנמצאים לי בתור הזה עצמו. אוקיי. בואו נמשיך הלאה. נכון, אתם זוכרים שאמרנו שאנחנו, יש לנו 10 טרדים שלמעשה מחכים פה בבריכה ואנחנו נוכל למעשה להשמיש אותם, אוקיי? אז בואו טיפה נתחיל להיכנס פה לדברים. במקום שאנחנו נצטרך לדאוג ליצירה של הטרדים, לתזמון שלהם, לניטור, להמתנה שלהם, לגרום להם לעשות משהו וכו', אם אנחנו לצורך העניין הטרד פול, אוקיי? אותן, אנחנו נגיד הבוסים, אוקיי? לא מעניין אותי עכשיו באמת, כאילו נגיד, נכון בסופו של דבר, יש כאילו נגיד אחרי המשמרת ודברים כאלו, אבל פה זה נגיד קצת פחות קשור. אני הבוס, לא מעניין אותי עכשיו מה הכל עובד, מה כל הסיפור של החיים שלו, אוקיי? לא מעניין אותי איפה הוא בא, לא מעניין אותי מה זה, אוקיי? אני יודע שאני צריך עכשיו להעסיק אותו שיעשה לי פה את המשימות, אוקיי? זה מה שאני כרגע אומר כרגע בגדול. אוקיי, אז מה אני למעשה כן עושה? כי עוד פעם, לא מעניין אותי איך הוא עצר, להמתין, תזמונים ובלגן. מה אני כן אבל אמור לבקש באמת לעשות? אז הטרד פול עצמו עושה לנו 3 דברים על הטרד עצמו שנמצא פה בבריכה, או אפילו אותם הטרדים. אז בואו נראה. קודם כל, עבור אותם המשימות בתור, נכון? המשימות האלו שכאן, של הטרד פול שלנו, אנו פשוט נלווה טרדים מהבריכה מהפול. אוקיי? גם כן, זה גם כן העיקרון עצמו של טרד פול, אוקיי? בריכה טרדים, נכון? אתם שמים לב. בסופו של דבר, מה אני עושה? אני סוג של לווה איזשהו טרד, או אם תרצו אפילו להיות ממש מושפעים, נגיד, לדוג פה איזשהו טרד, אוקיי? ללוות אותו. ואחרי שאני מלווה נגיד איזשהו טרד כדי לבצע לי פה איזושהי משימה שנמצאת לי פה בתור, מה הדבר הבא שאנחנו רוצים לעשות? נבקש מהטרד פול לבצע את המשימה מהתור על ידי הטרד שלווינו הבריכה. בקיצור להגיד לטרד עצמו, שמה, יש לי פה כרגע טאסק, אני כרגע, נכון, אם תרצו כרגע, עוד פעם נגיד להקביל את זה, נגיד, אני פה המעסיק או משהו, אוקיי? יש לי פה כרגע את אותם העובדים, מחכים לי פה שאני אתן להם איזושהי משימה, אז יש לי כרגע משימה שנכנסה לי פה בתור, אני אומר לו תקשיב, אדון טרד, בוא תבצע לי את המשימה. אוקיי? אז זה דבר הבא שאני רוצה לעשות, דבר שלישי, אוקיי? אגב, אם אתם רואים פה מבחינת ציור, אז כביכול פה נגיד החץ הזה זה אומר שאני לווה כדי לבצע פה את הטאסק הזה שכאן, תזכרו שאנחנו עובדים לפי עיקרון של פיפו, אז הטאסק עצמו שנכנס ראשון גם כן, הוא זה שייצא ראשון, first in, first out. אז זה הדבר ראשון, קודם כל אנחנו לובים, כאילו מבקשים מהטרד פול עצמו להלוות את איזשהו טרד פול מהבריכה שכרגע פנוי,
אוקיי, ודבר שני, הוא אחרי זה אמור לבצע, אתם רואים פה נגיד עם הפונקציה הזאת עצמה, שכאשר אנחנו, הטרד עצמו יתחיל לעבוד, הוא למעשה יריץ לנו פה את אותו הטאסק, אוקיי? ובסוף, הדבר השלישי, לאחר ביצוע המשימה, הטרד חוזר לבריכה, ומוכן לביצוע המשימה הבאה, אוקיי? אחרי שאנחנו למעשה סיימנו פה, לבינו אותו, הוא יריץ לנו פה את המשימה, מה אנחנו עושים? אנחנו זורקים אותו חזרה למים שאנחנו יכולים לצליח אותו, כאילו הוא כרגע נמצא מוכן, באיקון כזה, שאם אנחנו נצליח ממנו לבצע עוד דבר, אז אנחנו נוכל עוד הפעם להלוות אותו, שיבצע וכו' וכו', וכן חוזר, חוזר חלילה. אז גם כן את זה סיימנו. עכשיו איזושהי הערה, וזו הערה מאוד חשובה, שאנחנו נעשה את זה דווקא במימוש דווקא אחרי, אבל שזה דבר מאוד חשוב. הערה, הטרד פול למעשה ממתין. מה הכוונה ממתין? במידה ואין לנו משימות בתור הזה שכאן, נגיד שאין לנו פה כרגע כלום, אוקיי? לא משנה אם כבר נגיד עשיתי פה חלק וכרגע אנחנו ממתינים או משהו, או שמלכתחיל עדיין אין פה כלום. מה אנחנו אמורים לבקש לעשות? אנחנו אמורים למעשה להמתין, אוקיי? כי אין לנו אמרנו ב... כי אין לנו למעשה משימה בתור, וכאשר אנחנו ממתינים אנחנו לא לובים טרד, אוקיי? אין טעם לקחת עכשיו איזשהו טרד, נכון, לנסות לבצע משימה שלא קיים פה כלום. אוקיי? רק בואו נמחק פה את כל הקשקוש ידה. אוקיי? עכשיו, ברגע שיש משימה, נכון? אז ברגע שכן אחד נכנס לי פה נגיד איזושהי משימה, או אני אגיד פה כאן, אז אנחנו עוד הפעם עושים פה את אותו העיקרון של שלושה דברים האלו. לובים למעשה את הטרד, מציבים לו את המשימה שהוא אמור לעשות, הוא מבצע אותה, ואז אנחנו משחזרים אותו עוד הפעם לבריכה, אוקיי? כאילו זה אותו עיקרון אחרי זה חוזר אחרי שיש לנו באמת את אותו הדבר. אז זה העיקרון של טרד פול הזה עצמו, טיפה ביישום עצמו, יש שם כמה שינויים כזה, או לא שינויים, כאילו, איך שלמעשה אנחנו אמורים לבצע את זה מול מה שאנחנו דיברנו כרגע. אבל אל תדאגו, אנחנו נסביר שם הכל לאט לאט, ונבנה את התוכנית לאט לאט, וכל פעם נראה את השתלשלות של הדברים, כדי לראות שאנחנו נתקעים פה ושם, ולהבין איך אנחנו מתקנים פה את כל הסיפור. אנחנו נעבור לתוכנית שלנו, זה ממש לא כל התוכנית, זה רק ההתחלה, זה פשוט כמו שאמרתי, אנחנו נעשה כל פעם קטע, נבין בדיוק מה קורה ונמשיך הלאה. אז בואו נתחיל קודם כל עם המקרואים שלנו. אז אמרנו, המקרו הראשון למעשה אומר לי כמה טרדים אני יכול להריץ במקביל, לפי מספר הליבות שיש לי במעבד, שעוד הפעם אנחנו מתעלמים מהעיקרון של SMT והייפר טרד. במקרה שלנו זה 10. דבר הבא, אמרנו בדוגמה שלנו, אנחנו רוצים שיהיה לנו 100 משימות שאנחנו נצטרך להריץ אותן, אז פה זה מקור בשביל זה. ואמרנו גם כן שכמובן יש לנו איזשהו מקסימום קיבולת שהתור שלנו יכול להכיל, במילה כי אנחנו נפשים ברשימה מחושרת וכו'. אז אנחנו רוצים פה איזשהו מקסימום, ואנחנו רוצים שהמקסימום הזה יהיה לפחות שווה או אפילו גדול מהכמות עצמה של המשימות, שלא נצטרך להתעסק באמת עם התור עצמו, במידה והוא מלא או לא. דבר הבא שאני רוצה לעשות, כדי לדבר בכלל על הטאסקים שלנו ולמעשה ליצור אותם, אז ניצור לנו פה מבנה שלמעשה יהיה לנו תבנית עבור אותו הטאסק, ויש לנו שם במבנה הזה, אתם יכולים לראות, שתי שדות, שדה אחד של X ושדה אחד של Y, שהם בטיפוס אינטג'ר. אחרי זה נגיד נראה מה כאשר אנחנו מריצים את אותה המשימה, מה אנחנו נרצה לעשות, אבל זה כבר אחר כך. ככה, אנחנו כרגע יוצרים רק לתבנית עצמה, ואנחנו עומת ניצור ממש כל פעם מהתבנית הזאת את אותם המשימות. בכל מקרה, עוד דבר הבא שאנחנו אמורים לעשות, אנחנו אמורים ליצור לנו את התור שלנו. התור שלנו, איזה טיפוס הוא? הוא מטיפוס של אותו הטיפוס שיצרנו, נכון? כשאנחנו מתכוון ליצור. בסופו של דבר, זה למעשה תור שמחזיק לנו טאסקים, אוקיי? אז כמובן הוא יהיה מאותו הטיפוס שלו. כמו שאמרנו, אנחנו רוצים לתת לו איזושהי קיבולת, והקיבולת שלו זה ה-MaxQ שזה 150. דבר נוסף, אמרנו בגלל שזה כמובן טוב, אנחנו רוצים לבדוק את מספר האלמנטים בכל זמן נתון, כדי גם כן איך להכניס, איך להוציא, לדעת כמה יש שם וכו' וכו'. אז יש לי פה, אתם רואים איזשהו קאונט, שזה למעשה פה. עכשיו, שניהם למעשה גלובליים, כי תזכרו, אנחנו עובדים במולטי-טרדינג, כלומר, מה שנמצא לנו בדאטה סיגמנט לצורך העניין משותף לכל הטרדים, והם יכולים לגשת לתור וגם כן למשתנה הזה קאונט בכל זמן נתון. עוד דבר, אני לא צריך להתחיל אותו פה לאפס, כי למעשה גלובלי שהוא אינטג'ר הוא כבר הערך שלו אפס.
מספיק לרשום ככה. אז זה לגבי זה. בואו נמשיך הלאה. אז יש לנו פה את הטרד עצמו של המיין, אותו היוזר שלנו, נכון? אמרנו שהוא אמור לעשות שתי משימות. ליצור לנו את הטאסקים ולהכניס אותם לתור שלנו. אז כרגע אני רוצה לבצע את זה, בסדר? את היצירה עצמה. כאילו שאנחנו נעשה את ההכנסה, אני רק ארשום כאילו אני מכניס, אבל עדיין לא ממש ניצור את הפונקציה עצמה. נעשה את זה עוד מעט. בכל מקרה, אז בואו נראה. אנחנו בסופו של דבר אמורים ליצור לנו 100 טאסקים. אוקיי? אז אני יוצר לי לולה שעוברת למעשה מ-1 ועד 100 כולל, אוקיי? כלומר באמת 100 טעמים. למה אחד? כי אני לא רוצה עכשיו, אם עשיתי פה כבר איזשהו עניין של בדיקה עם ה-I, אני לא רוצה לטחון להגיד עם ה-0 וישר על ההתחלה שיצא לי מצב של סליפ. אני רוצה שזה יקרה אחר כך, אז אוקיי, אז שזה לא יקרה. עכשיו, קודם כל, עוד שאנחנו נעבור למה אני רוצה לעשות את זה, וגם כן איכן בכלל רוצה למקם פה את כל הסיפור, אבל עוד מעט. בואו כרגע נמשיך רגע ונזרום מה אנחנו אמורים לעשות. אז אנחנו אמורים ליצור למעשה טאסק, נכון? כאילו 100 טאסקים כאלו, אז בכל איטרציה אנחנו ניצור טאסק אחד. אז הנה פה אתם יכולים לראות, אני כביכול אומר על הטאסק הזה, ואני למעשה מאתחל אותו, אני אומר שהשדה עצמו X של איזשהו הטאסק הספציפי שאני נמצא בו כרגע, אז הוא יהיה שווה ל-I פלוס 1, וה-Y שלו יהיה שווה ל-I פלוס 2, וכל איטרציה כמובן זה ייצור לי טאסק הזה עם ערכים שונים, עם יותר גבוהים וכו'. בכל פעם שאני יוצר למעשה טאסק, בכל אחת מהמאה פעמים האלו, אני ארצה לקרוא לפונקציה שעדיין לא יצרתי, אז אני נגיד נשים אותה כהערה. אני ארצה, נגיד בפונקציה שקראתי לה insert, שהמטרה שלה היא להכניס את אותו הטאסק שיצרתי באותה איטרציה ל-Q שלנו. איפה הוא נמצא? ל-Q שלנו. אוקיי, אז כלומר אני רוצה פחות כמעט, טוב, עשיתי את זה אם תרצו, אבל... התחלתי כזה להגיד את העיקרון עצמו, איך אני אמור לשלוח את זה להכנסה, אבל לא למעשה ביצעתי אותה עדיין. אז זה כרגע מה אנחנו עשינו. עכשיו, עוד כמה נקודות לגבי זה, משהו כזה. קודם כל, אמרתי שאת כל הסיפור הזה אני ארצה לא לשים אותו בהתחלה, עוד לפני שאני יוצר. בוא נגיד אפילו שזה לא היה קיים, אוקיי? בוא נגיד שאני מוריד שנייה אחת את זה, אוקיי? זה פשוט יוצר לי פה את הטאסקים. אז אם אני, יש לי פה את הלולה הזאת ואני יוצר את הטאסקים ומכניס אותם לתוך התור שלנו, אוקיי, אז למעשה כל אותם המאה כבר יהיו מונחים לנו בתוך אותו התור. עכשיו זה יהיה קצת משעמם לדעתי, כי עד עצמו אם יש לנו את העניין עצמו של ההמתנה וזה, אוקיי, נכון, כי אנחנו נרצה להמתין לצורך העניין באמת ש... יש פה ליצור איזשהו טאסק, אז אני לא ארצה שקודם כל ניצור את הטרדים שלנו וכבר זה יהיה הכל כבר מוכן, אוקיי? אני ארצה באמת שיהיה את העניין עצמו של ההמתנה והכל, אז אני ארצה לשים פה את כל הקוד הזה עצמו אחרי שאני יוצר את הטרדים, ולמעשה חלק מהם, נגיד במיוחד ה9 הראשונים, אם אני לא טועה, אז לצורך העניין התנאי הזה לא יתקיים, והוא ייצור לי את זה, אוקיי, ייצר לי כל פעם את הטאסקים ומסרו לי לתוך אותו ה-Q, אז לדעתי זה יהיה יותר מהיר, ואותם ה9 הראשונים נגיד ייכנסו לי לתוך ה-Q, ואז האלו כבר יתחילו לרוץ אותם הטרדים, אז יש לנו שם 10, אולי הם יבצעו על 10, ואחרי זה למעשה אנחנו נצטרך להמתין, כי לא יהיה לנו משהו ב-Q, כי יש לנו פה עניין של המתנה, נכון, של שנייה, עד שאנחנו יוצרים את הטאסק הבא וגם כן נכניס אותו. הטיפה שהתוכנית עצמה תהיה יותר דינמית ויותר מעניינת, אני אעשה את זה בצורה הזו. בואו נמשיך, אז אמרנו ביוזר שלנו, אנחנו למעשה מימשנו את היצירה עצמה של הטאסקים שהוא אמור לעשות, אבל עדיין לא מימשנו את ההכנסה עצמה של אותם הטאסקים לתור עצמו. אז זה מה שאנחנו עכשיו נעשה, נעשה את זה בשלבים שלבים. בואו נראה. אז קודם כל הפונקציה הזאת לא מחזירה כלום, אלא אם במידה ואני רוצה ש... אולי אם זה הצליח או לא הצליח לעשות פה איזשהו אינט, אבל פחות כרגע מעניין אותי. כי זה אמור להצליח, כי עוד הפעם אמרנו שיש לנו מקום, וגם כן אין לנו פה את העניין הזה. אז בואו כרגע עזבו את זה. אז בקיצור אני לא מחזיר כלום. קראתי לפונקציה עצמה insert, כי אנחנו אמורים על סופו של דבר להכניס פה task לתוך אותו ה-Q. מה אנחנו מקבלים כפרמטר? איזשהו task שאנחנו אמורים להכניס אותו ל-Q. איך אנחנו מכניסים?
אנחנו יודעים שאם אנחנו ניגשים ל-Q עצמו, במיקום של count מינוס 1 זה האלמנט הקודם, אז במיקום של count זה האלמנט שאנחנו צריכים להכניס, אוקיי? ואנחנו למעשה מכניסים לתוך אותו ה-Q במיקום אותו ה-count, אוקיי? ולשם ייכנס לי אותו הטאסק. מה זה הפלוס פלוס? זה כביכול פעולה שהתבצע לאחר מכן, זה פשוט נטו במקום לרשום פה עכשיו מתחת count פלוס פלוס. אז קודם כל אנחנו מכניסים את הטאסק עצמו לאותו Q במיקום count, ורק אז מעלים אותו פלוס פלוס. אוקיי, העבודה עצמה עם תור. אז על פניו זה נראה בסדר, אבל יש לנו פה עוד איזושהי בעיה קטנה. סופו של דבר אמרנו שגם היינו פה את הג'ון, אנחנו ניצור את הטרדים, וגם כן בכוונה עושה פה את כל הסליפ עצמו, אז אמרנו גם כן שנכון, בסופו של דבר, טרד עצמו, נכון, טרד אמור, כאילו, הטרד פול עצמו שניגש למעשה, אנחנו נראה בדיוק איך זה מתבצע, אבל הטרד עצמו בסופו של דבר ייגש לנו ל-Q עצמו, אוקיי? כדי לשלוף משם את המשימה שהוא אמור לבצע, אז כמובן יש לנו כמה טרדים כאלו, אוקיי? וגם כן בנוסף את הטרד עצמו פה של המיין, שלמעשה מכניס לי, נכון, את אותם המשימות, אז מצד אחד יש לי טרד שמכניס, ויש לי גם כן טרדים שלוקחים את אותם המשימות, אז עוד הפעם אנחנו עובדים בעניין של מולטי-טרדינג וטרדים רצים במקביל על משאב משותף אחד על אותו ה-Q שלנו. אז יש לנו פה בעיה, אוקיי? כי אנחנו רוצים בזמן שאנחנו מכניסים שלא יקרה מצב שטרד או טרדים ינסו למעשה לקחת, אוקיי? אנחנו יודעים אם יקחו את אותו הדבר או אם בכלל הם ינסו לקחת מה שאין וכל מיני בעיות כאלו ואחרים של race condition. אז אנחנו צריכים למעשה לתחום פה במיוטקס, אז שנייה אחת אני אעצור ואני אעשה את זה. בוא נראה את המיוטקס עצמו שיצרתי. אז הנה פה אני יוצר לי פה מיוטקס, קראתי לו מיוטקס בשביל התור שלנו, והתחלתי אותו כאן. גם כן בסוף שאנחנו נסיים, אנחנו גם כן נשתמש פה בדיסטרוי על אותו המיוטקס. בסופו של דבר, מה אנחנו אמורים לעשות? אמרנו, אנחנו רוצים לתחום את אותו המשאב משותף, את אותו התור שלנו, אוקיי? שכאשר אנחנו למעשה רוצים להכניס פה איזשהו טאסק לתור שלנו, פה עם אותו הפונקציה לא תינסרט, אז אנחנו רוצים שזה יהיה בצורה בלעדי, ששאר למעשה הטרדים, במקרה הזה שאר הטרדים למעשה ינסו לגשת לאותו ה-Q כדי לקחת משם אלמנטים, אנחנו לא רוצים שזה יקרה בזמן שאנחנו מכניסים, ולכן אני נועל את זה ב-Mutex, אז אני אעשה פה פיטרד מיוטקס לוק של אותו המיוטקס שלנו, וכאשר אני מסיים אני עושה למעשה unlock. בואו נמשיך, אני את זה יכול לסמן ב-V כי גם את זה גם כן סיימנו. עכשיו אני רוצה לעבור פה ל-2, ומה זה למעשה אומר ל-2? אמרנו זה שאני מבקש מהטרד פה לבצע את המשימה מהתור על ידי הטרד של אבינו מהברכה. יש לי פה איזשהו טרד שאנחנו לובים על ידי הטרד פה כדי לבצע לנו משימה שנמצאת לנו בתוך אותו התור, ואנחנו מציבים לו את אותה המשימה, והוא למעשה אמור לבצע אותה. אז אני רוצה עכשיו שאנחנו נגדיר למעשה את הפעולה עצמה של הביצוע של אותה המשימה, אוקיי? תשימו לב, אגב, מכולם שמתי לב, רק עכשיו שהגדלתי את זה, שהיה לי פה גם כן כוכבית, כמובן לא צריך את זה, כי אנחנו לא הולכים להחזיר כלום, אנחנו נטו אמורים לבצע את המשימה וזהו, אוקיי? אז נשים לב לגבי זה. בכל מקרה, בואו נראה איך זה נראה. אז יש לי פה את אותה הפונקציה שהמטרה שלה היא לבצע לנו את אותה המשימה שהוקצתה לאותו הטרד, שאותו הטרד שנבחר לרצת את אותה הטאסק, את אותה המשימה, זה מה שהוא יעשה. זה למעשה אם תרצו הרצה עצמה של אותו הטאסק. מה זה אמור לעשות? אז קודם כל כמובן אני אמור לקבל את הטאסק עצמו, אז אני אקבל אותו פעם פה כמצביע. בסופו של דבר אני אעשה פה איזשהו printf שיגיד לי שאני רוצה את אותו, נגיד אני נמצא פה באיזשהו טאסק ספציפי מסוים, תזכרו יש לנו 100 כאלו, אז בסופו של דבר אני לוקח פה את אותו ה-X, אוקיי? ואני אומר שאני הולך להכפיל אותו עם אותו ה-Y, וזאת למעשה התוצאה שלי. אז אני כמובן נותן פה את כל עכשיו הפרמטרים שצריך כדי להשלים פה את הדברים, אז זה לצורך העניין ה-X שלי, זה לצורך העניין ה-Y, וזה למעשה הפעולה עצמה של הכפל, שהפעולה עצמה של הכפל זה כביכול מה שאני אמור לבצע עם אותו המשימה כאשר אני מריץ אותה. טוב, אז בואו נמשיך, את זה גם כן כבר סימנתי ב-V. עכשיו, דבר הבא שאנחנו רוצים לעשות זה ממש ליצור לנו את אותם הטרדים שנמצאים לנו בבריכה, את אותם 10 הטרדים. אז בואו נעשה את זה.
אז פה אני עושה לי מערך של טרדים, פה אני עושה לי לולאה שיוצרת את אותם הטרדים, תשימו לב, הטרדים למעשה שיווצרו, הם אמורים בסופו של דבר לבצע למעשה את הפונקציה הזאת של אותו הטרד פול, אוקיי? כי בסופו של דבר, אתם זוכרים, הטרדים עצמם, הם אמורים להתממש לפי העיקרון עצמו של אותו הטרד פול, אחרת לא עשינו בכל הסיפור הזה כלום. אז זה מה שהם אמורים לקרוא לפונקציה כאשר הם מתחילים לרוץ. אז פה אני למעשה יוצר אותם, פה גם כן אני עושה עליהם ג'וין, למרות שקצת ג'וין הוא פחות כרגע קריטי, כי אנחנו הולכים לעשות את זה בתוך אולי אחרת אינסופית, אבל כרגע שחררו מזה, בואו כרגע נזרום. מה שכן, כמו שאמרתי, כאשר אני יוצר את הטרדים עצמם, אתם יכולים לראות שזה בא לי אחרי. אז עכשיו, האם זה ייכנס לי באמת האלמנטים עצמם, האלמנטים עצמם לתור, או קודם כל זה ינסה להתחיל לרוץ. אז גם כן אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון, וגם כן יש לי פה את הסליפ, אז גם כן כנראה יקרה חלק מהמצב שכבר כולם כבר רצו לפני שנגיע להמשך. אז כמובן אנחנו צריכים לקחת את כל העניין הזה בחשבון, אוקיי? שלא בטעות ננסה כביכול עם אותם הטרדים למעשה לבצע משימה שלא קיים לנו בכלל משימה בתור הזה עצמו. אבל כשנגיע אנחנו ניקח את זה בחשבון בינתיים. זה ככה המבנה עצמו של היצירה עצמה של הטרדים, ואנחנו יכולים גם כן לסמן עכשיו את זה ב-V. בואו נמשיך. אז דבר הבא שאני רוצה לעשות זה כביכול ליצור לנו את הטרד פול הזה עצמו, את העיקרון הזה עצמו. אמרנו שטרד למעשה אנחנו יוצרים אותו, אז כאשר הוא ירוץ, הוא בפועל כאילו יתעסק פה עם העניין עצמו של הטרד פול. אז בואו נראה. אז נכון, כמו שאמרתי, פשוט שיניתי פה את השם לקו תחתון, כי זה פונקציה, אז טרד פול, אוקיי, ועכשיו אנחנו מתחילים אותו. אז בסופו של דבר, כי זאת פונקציה שאנחנו מריצים שטרד עצמו מתחיל לרוץ, אז כמובן החתימה עצמה, אנחנו מכירים אותה, אנחנו אמורים להחזיר מצביע לבויד, וגם כן לקבל מצביע לבויד. בכל מקרה, עכשיו אתם יכולים לראות, עשיתי פה לולה אינסופית של וייל. עכשיו, מה הסיבה? אז הסיבה, כי אם אנחנו מסתכלים בעיקרון עצמו של טרד פול, נכון? למעשה כל טרד שאנחנו מדברים על הטרדים האלו בבריכה, נכון? אז או שלצורך העניין הוא ממתין, נכון? כי אין לנו לצורך העניין איזשהו טאסק פה בתוך אותו ה-Q, או לצורך העניין יש לנו טאסק בתוך אותו ה-Q, והוא אמור לבצע אותו. כאילו, מסיימים את זה אליו, ואז הוא אמור לבצע אותו. ובסופו של דבר, כאשר אנחנו מסיימים, הטרד עצמו, ולא שהוא פשוט סיימנו אותו והוא מת, הוא בסופו של דבר חוזר לבריכה, נכון? ולמעשה ממתין לו שאם יש לנו עוד משהו כבר כרגע כאן, למעשה אם תרצו מוכן לקבל לנו עוד איזשהו טאסק. כלומר, הדבר הזה מתבצע אינסוף פעמים, ולכן אנחנו משתמשים בו בלולת וייל, אוקיי? בלולת וייל אינסופית. בואו נמשיך. אז עכשיו, נכון, אמרנו בלולה הזאת שאנחנו רוצים לעשות, מה אנחנו עושים כל פעם. המטרה שלנו היא להוציא את אותם הטסקים שנמצאים לנו בתוך אותו התור, ולהציב אותם באיזשהו טרד שניקח מהבריכה. אז קודם כל עשיתי פה, נגיד, אתם יכולים לראות את האינדקסים עצמם, ככה שנוכל לראות, כמובן יש לנו פה יותר, אבל זה רק פה איזושהי דוגמית. אז יש לנו פה, אתם רואים, זה לצורך העניין, מה שנמצא לנו בראש התור, או מה שאנחנו הולכים להוציא משם, נכון? שמשהו הראשון שנכנס, אז זה אותו טסק אחד, זאת אומרת באותו אינדקס הזה 0, אז מפה אנחנו רוצים להוציא. אז אם אנחנו כרגע מדברים על איזשהו טאסק, אוקיי? כי אנחנו בסופו של דבר אמורים להוציא את אותו הטאסק ולהציב אותו על איזשהו טרד. אז קודם כל ההוצאה עצמה של אותו הטאסק היא תמיד תתבצע בתור שלנו באינדקס 0, נכון? כי אנחנו תמיד מוציאים מפה, נכון? מה שנמצא לנו בראש התור. אחרי שאנחנו מוציאים, כמובן, נכון, אם אנחנו נגיד עכשיו את זה הוצאנו, את הטאסק הזה אחד, נגיד, הוצאנו ועשים רק אותו יפה, כמובן, כדי שבאמת אותו עיקרון ימשיך לעבוד, נכון, אז אנחנו צריכים שאותם, הטאסק 2 וטאסק 3, יזוזו לנו, נכון, לפה, נכון? כאילו, כלומר, יזוזו פה באחד. זאת אומרת, שטאסק 2, אז הוא עכשיו לא אמור להיות באינדקס 1, אלא אמור להיות
באינדקס 0, וטאסק 2, סליחה, טאסק 3 לא אמור להיות באינדקס 2, אלא באינדקס 1. כלומר, עשינו פה איזשהו שיפט, נכון? אנחנו רוצים גם כן להגיע למצב הזה. אז איך אנחנו עושים את הסיפור הזה? אז בואו נסתכל. אז אני עושה פה איזושהי לולת פור, אוקיי? שהולכת לנו באמת מההתחלה ועד למקום פחות אחד, נכון? כי למעשה כבר פה לא מעניין אותנו אחרי שאנחנו כביכול עשינו. בסדר? מה אנחנו אמורים לעשות? אז אנחנו אמורים במיקום עצמו של I, נכון? אם אנחנו נגיד מתחילים ב... נגיד חייב נביא סתם דוגמה, נגיד אז אם אני מדבר על התור שלנו במקום 0, אז לשם ייכנס לנו לצורך העניין האלמנט שהיה באחד. אז בואו נראה איך הדבר הזה בא לידי ביטוי. אז נכון, קודם לכן אני אעשה בכוונה רגע קונטרול Z, אז אם אני מדבר כרגע על טאסק הזה, נכון? טאסק 2. אנחנו עכשיו נמצאים פה, כלומר אנחנו רוצים להכניס לפה, נכון? מה שכבר הוציאנו אותו למעשה, אז אנחנו רוצים להכניס לפה את טאסק 2 שנמצא באינדקס 1. אז אני אומר, אני ניגש לתור שלנו במיקום 0, ואני רוצה לקחת את מה שנמצא לי באותו התור שלנו במיקום 1, כלומר את טאסק 2, ולשים אותו פה. וככה גם כן אותו רעיון גם כן לגבי טאסק 3 וכו' וכו', זה למעשה עושה לנו פה את כל השיפט הזה עצמו. בסוף, כאשר אנחנו מסיימים, אנחנו רוצינו, אנחנו עשינו פה את השיפט. לאחר מכן, אנחנו רוצים למעשה להקטין את הקאונט עצמו, נכון? אם קודם לכן היה לנו נגיד פה 3, אז יש לנו פה עכשיו רק 2. נכון? אנחנו כל פעם אמורים להתקן ולתחזק את אותו הקאונט. שיח, אז קודם לכן אנחנו עשינו את הקוד הזה שכאן, שלמעשה אומר שאנחנו רוצים לשלוף את מה שנמצא לנו, את אותו הטאסק שנמצא לנו בראש התור שלנו. עכשיו, השאלה עצמה, מי אמר בכלל שיש לנו משהו בתור? יכול להיות שהוא ריק. אוקיי, אז אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון שלו, בטעות ננסה לקחת איזשהו טאסק שלא קיים בכלל. כי התור עצמו ריק. אז איך אנחנו נעשה את זה? בואו כרגע נגיד שאנחנו עושים את זה עם תנאים, אחר כך אנחנו יותר מוכנים לשנה את זה ונבין גם כן למה, אבל כרגע זה מספיק טוב עבורנו. אז אני רוצה לבדוק באמת שהתור עצמו לא ריק. אז איך אני עושה את זה? יש לי פה את המשתנה הגלובלי שאנחנו מתחלקים אותו כל הזמן, שלמעשה סופר לנו כמה אלמנטים יש לנו בתוך אותו ה-Q. ובמידה ויש לנו פה מספר חיובי, אנחנו יודעים שיש לנו ב-Q עצמו לפחות טאסק אחד, או טאסקים אם זה כבר יותר מאחד. בכל מקרה, אז אנחנו נוכל למעשה לשלוף אותו. במידה ויש לנו פה שהאקאונט עצמו שווה ל-0, כלומר אין לנו אלמנטים בתור, למעשה הוא ריק, ואין לנו מה בכלל לנסות לקחת משם איזשהו טאסק. אז זה לגבי התנאי הזה. עכשיו, בואו נמשיך רגע עוד לגבי עניין החשיבה של הקוד הזה כאן. למעשה הקוד הזה כאן, אנחנו יכולים להגדיר אותו כקטע קריטי. למה? כי בסופו של דבר יש לנו נכון את אותם 10 טרדים. העשרה הטרדים האלו, אתם רואים בסופו של דבר כל הסיפור הזה פה, גם אקאונט, גם אותו הקיו, ומשאבים משותפים. אז אם הטרדים עצמם ניגשים, נגיד לצורך העניין לקיו, אוקיי? אם הטרדים ניגשים לצורך העניין לקיו בצורה מקבילה, יכול לקרות לנו מצב שבטעות ישלפו, לדוגמה, איזשהו טאסק, וישלפו את אותו הטאסק, והם יריצו אותו בשני טרדים שונים. כלומר, זה ירוץ לנו פעמיים, אותו הטאסק או אפילו יותר. אנחנו לא רוצים שזה יקרה. אנחנו רוצים כל פעם שכל טאסק יבוצע על ידי טרד אחד, וזה כל הסיפור, אוקיי? לא רוצים איזשהו כפילויות וכל מיני דברים כאלו. אז גם לגבי זה, וגם בנוסף, עם אותו רעיון כמו פה, אנחנו נגיד, אנחנו מסתכלים ביחס לאותו הזמן של ההכנסה, אז אנחנו לא רוצים בזמן שאנחנו מכניסים, גם כן, שאנחנו לא עושים מה שאנחנו מכניסים, אז גם כן אנחנו ננסה לקחת, אוקיי? אז גם כן אותו הסיפור פה. עכשיו, למה אנחנו מתכוון גם כן להגדיר בתוך הבלוק עצמו של המיוטקס גם כן את אקאונט? כי אני נגיד, אין בזה כל כך היגיון שאני כל הזמן עם כל הטרדים שגם כן ממתינים לאותו המיוטקס, מה הסיבה כל שנייה שנבדקו למעשה את התור עצמו, אם הוא ריק או מלא? אני פשוט נטו מתעסק כרגע והולך להתקן את התור שלנו ביחס לאותו הטרד שכרגע תפס את המיוטקס, אז רק אותו כרגע אמור לעניין אם התור עצמו ריק או לא. אז בואו רגע נתחום כרגע את זה במיוטקס, אז אני משתמש פה עם אותו המיוטקס, אוקיי? אני אשים את זה פה. וגם כן
פה. עכשיו, הכל טוב ויפה, אז יש לנו באמת בצורה בלעדית על הקטע הקריטי הזה כאן. עכשיו עוד משהו, בסדר, אז אמרנו, יש לנו פה את המיוטקס, אמרנו, יש לנו פה את הבדיקה עצמה שהתור עצמו לא ריק, ויש לנו את השליפה. בסופו של דבר, אחרי שאנחנו שלחנו, אנחנו גם כן אמורים לבצע, עם הטרד שאנחנו נמצאים בו כרגע, אנחנו אמורים לבצע את המשימה. עכשיו השאלה עצמה, איכן אנחנו ממקמים את אותו ה-execute, אז של אותו כאילו המשימה. אז בואו נעשה ככה, אם היינו עושים את זה לצורך העניין פה משהו, אוקיי? או אפילו פה בתוך, לא משנה מה. כאילו, אם היינו עושים את זה יותר נכון פה, בסדר? כאילו, אם היינו עושים פה את אותו ה-execute, נכון, בלה בלה בלה. אוקיי? אם היינו עושים את זה פה, אז מבחינת היגיון זה נשמע בסדר, כי בסדר, יש לנו באמת את ה... קיים לנו בכלל טאסק בתוך אותו ה-queue, ואנחנו קיבלנו אותו, ואנחנו נרצה להריץ אותו. זה נשמע הגיוני והכל טוב יפה, אבל מה? בסופו של דבר, המטרה שלנו זה שאמרנו יש לנו אותם 10 טרדים שאמורים לרוץ לנו במקביל. אוקיי? אז אם אני למעשה מריץ את הטאסק עצמו מתוך ה-queue שקיבלנו לאותו הטרד שיושם במשימה, בתוך אותו התחום הזה של המיוטקס, זאת אומרת שכל פעם אנחנו נוכל למעשה להריץ רק טרד אחד, נכון? ורק שהוא מסיים, שהמיוטקס עצמו משתחרר, אז אנחנו עם הטרד השני נריץ את המשימה הבאה וכו'. ועכשיו אם היינו עושים את זה בצורה כזאת, עוד הפעם לא עשינו כלום, כי היינו, זה בדיוק כמו להשתמש בטרד אחד, נכון? אז אם השתמשנו בטרד אחד, למשימה עשינו פה את כל הסיפור הזה. אז כמובן זה לא אמור להתבצע פה. עכשיו, אז איפה זה כן אמור להתבצע? אז זה אמור להתבצע מחוץ לתחום עצמו של אותו המיוטקס, כלומר זה אמור להתבצע פה. אוקיי, אבל עדיין יש פה איזושהי בעיה קטנה, למה? כי זה שבאמת סיימנו פה את הקטע הזה של הקטע הקריטי, זה לא בהכרח זה אומר ש... יש לנו איזשהו משימה שאנחנו אמורים להריץ. יכול להיות שהתנאי הזה לא יתקיים, כלומר התור שלנו למעשה ריק, שחררנו פה את המיוטקס, ואז אנחנו אומרים, תבצע עם הטרד את המשימה. אבל עוד הפעם, אם התנאי הזה לא יתקיים, אין לנו בכלל משימה לבצע, אז מה אני רוצה לבצע פה? אז כלומר, אני גם כן פה אמור לעשות פה איזשהו תנאי, ולבדוק. שאתם רואים, רשמתי פה הערות בקשר למיוטקס הזה עצמו. עכשיו בכל מקרה בואו נטפל באמת עם אותו רעיון של ה-execute הזה שאמרנו. אז אנחנו רוצים באמת לדעת, קודם כל הסברנו למה אנחנו מריצים אותו פה בחוץ, כדי שבאמת אנחנו נגרום למצב שטרדים יוכלו לרוץ במקביר, ולא לחסום אותו פה עם המיוטקס ואז יהיה אחד אחרי השני. אבל דבר שני, עכשיו אנחנו רוצים באמת, כדי להריץ אותו, אנחנו רוצים באמת לדעת שבכלל היה לנו פה איזשהו טאסק בקיו, אוקיי? איזושהי אינדיקציה כזאת. אפילו עוד לפני זה, רק איך אנחנו בכלל קוראים לאקסקיוט עצמו, רק בגלל שאנחנו אמרנו שאנחנו רוצים לקבל אותו איפה זה היה, כמצביע לטאסק, אז אנחנו נצטרך לשלוח אז ampersand task, אוקיי? ששלחנו למעשה עם אותו הקיו. בכל מקרה, אז אני עושה פה איזשהו משתנה פעם, דופן טיפוס אינטג'ר, אני מאתחל אותו לאפס, שהכוונה היא שכרגע לא נמצא לנו כלום, ובמידה והתנאי הזה מתקיים לנו, אני עושה למעשה שפאונד שלנו שווה לאחד, כלומר נמצא לנו אלמנט בקיו, ואז כאשר אנחנו משחררים פה את המיוטקס, אני לפני שאני מריץ את הטאסק, אני באמת רוצה בכלל לוודא שהוא קיים, אז אני בודק את זה על ידי אותו הפאונד, במידה והוא שווה לאחד הוא קיים, במידה והוא שווה לאפס, אז בכלל לא היה לנו שם לכתחילה, ואין לנו מה להריץ. במידה וכן, אנחנו מריצים את אותו הטאסק שאנחנו שלפנו עם אקסקיוט. Yeah. עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה למעשה להריץ את התוכנית שיצרנו, וכאשר אנחנו נעשה את זה אנחנו למעשה ניתקל בשתי בעיות. בעיה אחת שקשורה לאיזשהו מנגנון שלמעשה לא עשינו, ולמעשה בגלל זה התוכנית לא נעצרת. אנחנו נסביר על זה עוד מעט, ואולי ניתן את הפתרון בעל פה, אני לא יודע אם אנחנו ממש נכתוב אותו בקוד, כי הוא פחות קריטי עבורנו. אבל בעיה שנייה שאנחנו למעשה ניתקל בה
אנחנו נראה שעוד הפעם יש לנו עומס על המעבד, וזה כן חשוב לנו, כי מלכתחילה עשינו פה את כל הסיפור הזה של ה-thread pool, בגלל שאם היינו עושים את זה בצורה הזאת, אז היה לנו עומס על המעבד. אוקיי, אז כלומר, ניסינו לפתור, אם אנחנו היינו משאירים את זה ככה, אז כאילו ניסינו לפתור בדרך אחרת שבאמת אמורה להיות טובה, בסופו של דבר הגענו לאותה תוצאה, אז כלומר, לא עשינו כלום בכל השיעור הזה. אז כמובן שאת הבעיה הזאת אנחנו גם כן נסביר, וגם ממש אני ארשום לזה פתרון כקוד. אבל קודם כל בואו בכלל נראה איפה הבעיה, מה היא נובעת וכל הדברים האלה. אז כרגע מה שאני עושה כאן, אתם יכולים לראות, יש לי פה את הטאסק מנג'ר, ואני לשונית של פרפורמנס, אני על ה-CPU, אתם יכולים לראות כרגע מצב סטטי כזה, יש לי כרגע 10% ניצול. ואם אני כרגע אריץ את התוכנית שעשינו, אתם יכולים לראות שאם אני אפתח את זה כרגע את הלשונית, הדבר הזה פה עוד הפעם, יש לי פה, אתם רואים, 64, משהו כזה אחוז של ניצול מעבד, לעומת 10 שהיה לנו קודם לכם. אתם רואים את העלייה החדה הזאת שכרגע נוצר לנו, באמת אנחנו עדיין תקועים פה באותו אחוז ניצול המאוד גבוה, זה שעלה לנו עקב התוכנית שלנו. אגב, אם כבר אתם רואים, יש לנו פה למעשה שתי בעיות. קודם כל, אנחנו יש לנו פה את העומס של המעבד, שאת זה אנחנו כרגע הראיתי, ואני אסביר עוד מעט למה ונפתור ממש בקוד. אבל יש לנו גם כן עוד בעיה בכללי, שתשימו לב, למרות שעשינו פה את ה... סיימנו פה את המעטסקים וכל זה, בסופו של דבר התוכנית עצמה עדיין לא עוצרת. אז זה עוד בעיה, אבל נדבר עליה עכשיו באופן כללי בעל פה. אולי אם יהיה זמן גם כן לפתור את הקוד, נראה איך זה יזרום. אז כרגע בוא נתחיל גם לבעיה הזאת, כי זה עוד פעם זה בעל פה, זה יותר מהר. בפועל מה שעשינו, אנחנו עשינו פה, איזשהו מנגנון, כאשר אנחנו מסיימים את אותם 100 משימות, אז התוכנית עצמה אמורה לעצור. אז זאת הסיבה למה אנחנו עדיין תקועים בתוך תוכנית שעדיין רצה, ואמורה למעשה להסתיים. אוקיי, אז זה דבר אחד. נגיד כביכול היינו עושים פה איזשהו עניין של טיימאוט כזה, וזה נכון, או לא יודע, איזשהו משהו מעניין, כדי לצאת פה מהסיפור. אולי אפילו פה איזשהו, לא יודע, איזשהו משתנה או משהו שיספור לנו כמה באמת היחס של האלמנטים שאמור להיות לנו אולי פה של הטאסקים, לעומת כמה באמת ביצענו. דברים כאלו אפשר לעשות כדי לגמור את הסיפור הזה, נראה אולי גם כאן אני אעשה אחד מהם, תלוי מי כוח. אבל זה פחות מעניין. למה כרגע יש לנו עומס, שזה הקטע הכי חשוב פה? אז בואו ננסה להסביר למה. אז אם אנחנו הולכים כרגע לכאן, אוקיי? בפועל יש לנו פה תנאי. והתנאי הזה אומר משהו כזה. אנחנו קודם כל עשינו את המיוטקס עצמו, טרד מסוים קיבל את המיוטקס, והוא בודק אם התור שלנו ריק או לא. עכשיו לא משנה לי אם הוא ריק או לא ואם הוא מבצע את זה או לא, פחות מעניין. בסופו של דבר הוא משחרר את המיוטקס, ומה קורה? טרד הבא, מה הוא עושה אותו הדבר? מקבל את המיוטקס, ואז גם כן בודק עוד הפעם אם התור עצמו ריק או לא, לא מעניין, משחרר. וכולי וכולי, הדבר הזה ממשיך אין ספור פעמים ומאוד מאוד מהר. אז כל פעם למעשה הבדיקה הזאת עם התנאי הזה שכאן גורם לנו לעומס על המעבד, כי אנחנו מחפשים נון סטופ ומאוד מאוד מהר. אז כמובן אנחנו צריכים לפתור את זה. אז כמו שלמדנו, כאשר אנחנו רוצים לעשות גם כן למנע מכזה מצב של עומס יתר על המעבד עקב איזשהו תנאי, אנחנו יכולים להשתמש עם משתנה מצב. ואז למעשה במקום ככה כל פעם לחפש בלי הפסקה, כאילו לבדוק סליחה בלי הפסקה, אנחנו למעשה נוכל לשלוח איזשהו עוד כאשר אנחנו חושבים שיש סיכוי שיש איזשהו שינוי, ואז באמת רק נבדוק את העניין. אז בואו רגע נזכר בכל הסיפור הזה של המשתנה מצב, אז פתחתי לנו את פרק 136, אז עכשיו אני אלחץ פה על התמונת לימוד. אז לא נגעתי במשתנה מצב מאז שלמדנו את זה פעם הראשונה. אז אני אקרא רגע באופן זריז מה שרק רלוונטי לנו. אז משתנה מצב מאפשרים לטרדים להמתין עד להתרחשות אירוע או מצב כלשהו, או לשלוח עוד המסמס שתוצאה של התנאי אולי השתנתה. פעולות יצירה, איתחול והריסה מאוד דומות למה שעשינו במיוטקס, רק נחליף את המילה מיוטקס בקונד. אז בצורך העניין, כאשר אנחנו רוצים ליצור את אותו המשתנה מצב, אז אנחנו, הטיפוס שלנו זה pthread-cond-t, וכדי להתחיל את זה אנחנו משתמשים ב-pthread-cond-initializer, ויש לנו גם כן פעולת הרס של אותו destroy, אותו ה-cond.
ובגדול יש לנו שלוש פעולות שאפשר לעשות עם המשתנה מצב. אז פעולה שאחת מביניהם שאנחנו יכולים לעשות זה, וגם כי אנחנו נשתמש בה, pitred-cond-weight. אוקיי? היא למעשה מקבלת שני פרמטרים, את אותו המשתנה מצב ואת המיוטקס. מה הפעולה הזאת עושה? היא משחררת לנו את המיוטקס שנשלח כפרמטר שני, היא כביכול עושה פיטרד מיוטקס אנלוק על אותו המיוטקס. לאחר מכן היא גורמת לטרד להמתין על ידי פעולת בלוקינג, אוקיי? לאיזשהו כמובן, למשתנה המצב, שאנחנו נשים אותו באיזשהו תנאי מסוים. ובסוף כאשר הטרד עצמו מתעורר, ואנחנו נראה מתי איך הוא מתעורר, מותה המתנה היא לוקחת למעשה את המיוטקס בחזרה. אז כי היא עושה עוד הפעם פיטר מיוטקס לוק, אבל אותו המיוטקס. והנה. אז עד מתי הפונקציה תעצור את הטרד בלהמשיך, או עד מתי הפונקציה למעשה תמתין? עד שתקבל אות מטרד אחר, הקשור באותו משתנה מצב, בו הטרד ממתין, ואות הנשלח מסמש לתוצאה של התנאי אולי השתנתה, ולכן נרצה להעיר את הטרד הרדום, ולבדוק את התנאי אם הוא השתנה, אם כן, נמשיך במשימת הטרד ובלה בלה בלה. אוקיי, אז אנחנו רוצים להשתמש בפיטרד קונד וייט ולהחליף את התנאי שלנו כאן, כי למעשה אמרנו התנאי עצמו הוא הבעייתי שלנו, נכון? הוא זה שגורם לנו פה לעומס, כי אנחנו לא מפסיקים לבדוק את הסיפור הזה, אז אנחנו הולכים להחליף אותו בעיקרון עצמו שמשתנה מצב. אז קודם כל בכלל, בואו ניקח לנו את כל הקוד הזה שכאן, כי אנחנו הולכים להוציא את זה מתוך התנאי. ואני עכשיו בכלל גם כן הולך להעיף פה את התנאי הזה, בסדר, וגם כן עקב זה אני לא אצטרך פה את כל העניין הזה עם הפעם, ונסביר את זה עוד מעט. נשאיר, נוציא את זה פה, נוציא את זה לי גם כן פה. זה נראה בסדר. נעשה כאן, רק אני מעיף פה עוד הפעם את הפאונד, ובואו אני אסביר. אז כרגע זה כאילו נכון, כביכול אנחנו רואים פה את העניין עצמו של השליפה עצמה מתוך אותו הקיו, אבל אנחנו צריכים באמת לבדוק שזה באמת יהיה שם משהו. אז אני יכול לעשות משהו כזה, אני יכול להגיד while, כל עוד באמת ה-count שלנו הוא שווה ל-0. מה אני רוצה לעשות? אני רוצה לקרוא ל-pthread cond weight שלנו, בסדר? ולמה זה? כי אנחנו אומרים, רגע, יש לנו פה למעשה איזשהו תנאי, נכון? אז אנחנו למעשה תקועים פה, אנחנו כל פעם, אבל לא למעשה, עושים פה פעולה של בלוק הזאת, אוקיי? והכל, אנחנו כל פעם למעשה משחררים. מזדמנות באמת לשאר הטרדים, וככה גם כן מונים את זה למעשה אומס. כלומר, אם התנאי הזה לא מתקיים, אוקיי, אז אני למעשה משחרר פה את המיוטקס, נותן הזדמנות לטרדים אחרים, ואני כרגע ממתין. אוקיי, עד מתי אני למעשה ממתין? עד שאני אקבל אות. כשאני לא מקבל אות, אז אני לא למעשה ממשיך וממשיך וממשיך כל פעם לבדוק את אותו התנאי באותו הטרד. בסדר? אז זה כאילו הפואנטה עצמה. עכשיו, מה אנחנו שולחים לפה? אנחנו שולחים לפה מצביע לאותו משתנה מצב, אז נקרא לו cond for, ואנחנו עדיין לא יצאנו אותו, אני אצא אותו עוד שנייה, cond for q. ואנחנו צריכים לשלוח פה את המיוטקס שנוכל לעבוד עליו, אז זה בדיוק המיוטקס הזה שכאן. אוקיי. ועכשיו אנחנו כמובן לא צריכים לבדוק עכשיו, כי זה בסופו של דבר אם הלולה פה למעשה נשברת ואנחנו יוצאים, משמע יש לנו למעשה לפחות אלמנט אחד בקיו שלנו, ולא צריך לבדוק את זה, זה כמובן מחליף לנו את התנאי, זה כל הפואנטה. ובגלל שאנחנו יודעים ככה בוודאות שהגיע לנו כביכול איזשהו טסק ואנחנו אמורים כרגע לבצע אותו ולשלוף ולבצע אותו, אז השלב של הביצוע כמובן אנחנו צריכים לעשות פה איזשהו תנאי באמת, כי לא יכול לקרות פה מצב שלא קיבלנו טסק, אחרת לא היינו בכלל מגיעים לפה. כלומר, אם אנחנו מגיעים לפה אנחנו יודעים בוודאות שכבר יש לנו טסק בתוך אותו הקיו ושלפנו אותו ואנחנו פשוט רוצים לבצע אותו. זה חסך לנו פה את שני התנאים האלו. עכשיו בואו ניצור פה את אותו המשתנה מצב הזה עצמו, אז כמו המיוטקס, נכון? אני פשוט נטו לוקח פה את הדברים, משנה את זה פשוט למילה קונד, נכון? אמרנו ככה נוכל פשוט לקצר את זה, אז קונד כאן, קונד כאן, קונד כאן, ויצרנו לעלות משתנה המצב. עכשיו אני יכול גם כן לעשות לו דיסטרוי, אז אם אני אקח את זה כרגע מפה,
נעשה לי פה 4, פשוט נקרא לזה קונד. פה גם כן קונד. וכרגע מה שעשינו באמת, אז הסברתי כרגע מה זה עושה, נכון? זה משחרר לנו את המיוטקס, ושתעוד מחרים יוכלו כן לבדוק, בינתיים הוא כרגע נמצא במצב של המתנה. אז אנחנו לא כל פעם נצטרך לחפש פה, כל פעם וכל פעם, זה פשוט נחצת למצב עד של המתנה, עד שיקבל למעשה אות. עכשיו, איך אנחנו יוצרים את האות הזה? איפה אנחנו יוצרים את האות? כי אחרת אם אנחנו נעשה לככה זה ייתקע לנו, כי זה ייתקע כאילו למעשה עד שיתקבל אות ולא יתקבל אות, נכון? נעשה בו לזה על ריק, זה יוצא. אתם יכולים לראות, זה נתקע, נכון? בסופו של דבר, כי זה מחכה ל... זה מחכה פה וזה לא יכול להתקיים. אתם רואים גם כן, אגב, הנה כבר נחמד, יש פה כאן 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, הנה כמו שחשבתי, אתם רואים, כי למה זה? כי למעשה ה-9 האלו, נכון, הם נצרו לנו, כאילו נכנסו לנו פה לתוך אותו ה... איך קוראים לזה? נכנסו לי פה לתוך ה... נו, לתוך אותו ה-Q, נכון? הם נכנסו לי פה לתוך ה-Q 9 כאלו, כי זה היה זריז, לא ביקשתי פה איזשהו סליפ. רק אחרי זה שאמרתי, נגיד, העשירית פה, נכון? אז עשיתי פה איזשהו סליפ כזה אחד, וגם כמובן יהיה ב-10-40. אז זאת אומרת שקודם כל ה-9 פה נכנסו לי למעשה פה לבתוך, ורק אחרי זה באמת רצו לי פה הטרדים, וזה למעשה יכל לשלוף אותם, אבל אז הגענו למצב שיש פה למעשה המתנה, ונגיד עכשיו להכל טוב יפה וזה, אז בקיצור אתם מבינים שזה פה למעשה נתקע, כי אין לנו כרגע כלום וזה נתקע, זה לא ישתנה. איפה אנחנו צריכים להביא כן את האות עצמה? אנחנו צריכים להביא את האות פה, כאשר אנחנו מכניסים, נכון? כאשר אנחנו למעשה מכניסים וסיימנו לעבוד על המשתנה המשותף, אז יכול לקרות מצב באמת, כי נכון בסופו של דבר אנחנו, המטרה פה הייתה להוסיף לנו איזשהו אלמנט, איזשהו טאסק לתוך אותו ה-Q, אז כאשר אנחנו משחררים את המיוטקס, אנחנו רוצים לתת הזדמנות למשתנה המצב, לתת לנו פה איזשהו אות, נכון? אות באמת לטרד עצמו שכרגע נמצא במצב של בלוק, כרגע עצור, בגלל עקב אותו ה-P-Thread Conduit, ולהגיד לו שיש סיכוי באמת שיש לנו כרגע באמת טאסק בתוך אותו ה-Q, תבדוק לי באמת את הדבר הזה, אוקיי? אז הוא למעשה יקבל את האות, ינסה לקבל את המיוטקס עכשיו חזרה, כדי שהוא יכול לנסות להתחיל לעבוד איתו, אוקיי? ואז שהוא מקבל את המיוטקס חזרה, אז כמובן אנחנו עדיין נהיה חייבים להשאיר לנו פה את האנלוק של המיוטקס, כי כאשר הוא מסיים בסופו של דבר, זה לא עושה האנלוק לבד, הוא לא יודע בדיוק עד איפה לעצור, אנחנו צריכים להגיד לו את האנלוק. בגלל זה אני גם כן משאיר אותו פה. בכל מקרה, איך אנחנו עושים את האות הזה עצמו, גם כעוד פעם, אני אמח על אתכם, אבל אני לא כל כך זוכר. אני כאן, אני רואה שיש לנו פה שניים, יש לנו פה גם, אתם רואים גם כן למה זה טוב, כי הדברים האלו גם שאני כותב אותם, ואחר כך לקלוט את זה בדיוק, כי אני זוכר בדיוק מה קרה פה. אז יש לנו פה למעשה שני סוגים, יש לנו את ה-P-Thread Con Broadcast, ויש לנו P-Thread Con Signal. אז עכשיו אנחנו נבחר את השני, למה? כי בפועל זה מספיק, אנחנו צריכים כרגע רק להעיר כל פעם, נכון, יש לנו רק טרד אחד ממתין, ואני צריך להעיר מקסימום טרד אחד, אז להעיר טרד אחד, אני יכול להשתמש ב-P-Thread Con Signal. אם אני צריך להעיר יותר, אז כבר אני אמור אולי כן להשתמש בברודקאסט. אז בואו נראה איך אני משתמש בו, P-Thread Con Signal, כן, פשוט בשיעור השני כבר המשכתי יותר מדויק. עשו להעיר לפחות טרד אחד ממתין, ואתה מקבל כפרמטר אחד את משתנה המצב, ובלה בלה בלה. אוקיי, אז אנחנו יכולים לעשות משהו כזה. אז אני יכול להגיד P-Thread, וואי, כבר אני זכר לקרוא את הקוראים לדבר הזה, קרון סיגנל. ואני שולח לפה את משתנה המצב שלנו, שאיתו אנחנו משתנים, שאולי באמת משתנה המצב, וגם כן אפילו יכול לעשות פה גם כאיף אם בא לי. בוא נגיד ה-return, לא יודע מה יש שם, נראה לי 5 כבר. ונעשה דווקא exit, כי אנחנו בתוך פונקציה. בוא נעשה אז exit. אוקיי, אז עכשיו, העומס הזה שהיה אמור להיפטר לנו, כי עוד הפעם, אנחנו לא עכשיו כל פעם בודקים
שוב ושוב ושוב, אנחנו פשוט נכנסים למצב המתנה, עד שאנחנו למעשה מקבלים פה איזה שורות. אז בואו נראה, כמובן כרגע עוד פעם אני אעלה איזה 10%, אם אני כרגע נריץ את זה, אם זה ייתן לי להריץ, מאיפה זה נמצא? אתם יכולים לראות, הנה גם כן אנחנו נשארים פה כמעט פחות יותר על אותו הדבר, ככה שזה למעשה פתר לנו את הבעיה, אוקיי? עכשיו אתם יכולים אולי להגיד שבגלל שזה סיים פה את החישוב, אולי זה קשור. אז מה שנעשה, בואו נגיד נוסיף לפה איזושהי המתנה, כי בכל כאילו הביצוע עצמו לוקח לנו הרבה זמן, כמו שאמרנו, נגיד, איפה זה היה? הנה כאן. שאמרו נגיד כל טסק הזה לוקח נגיד הרבה זמן, בואו ניתן לנו את הכביכול הרבה זמן הזה, בואו ניתן לנו פה סליפ אפילו מאוד גדול, ניתן לנו 1, 2, 3, לא יודע כבר כמה אפסים אני צריך לעשות פה ובלבל, אבל נגיד משהו כזה, בואו נריץ. אתם רואים עדיין, למרות שזה לוקח זמן, נכון, אבל אתם רואים את הניצול פה עדיין הוא לא מגיע לכמו שהיה קודם לכן, למרות שזה כמובן הרבה הרבה יותר איטי, כי עשינו פה חתיכת סליפ, כלומר כביכול חישוב מאוד מאוד גדול, אבל עדיין אתם רואים את הניצול עצמו של המעבד, לעומת מה שהיה מקודם, לעומת עכשיו, הבדל שמיים וארץ. אני פשוט אעצור כי זה יותר מדי איטי, מקסימום רואים פה את הזה של המתנה. בואו נגיד אני אשים פה כרגע אולי כזה דבר, אוקיי, ככה זה יחסית מהיר עדיין. אפילו זה עדיין איתי קצת. בואו נשים פה, כי נגיד לכם מה, זה לא רק שזה גם כן הסליפ הזה פה, זה גם עשיתי גם כן סליפ פה, תזכרו. אז ככה שזה תפלימי. אני פשוט רוצה שתראו את הקצב עכשיו, כי אני רוצה לעשות משהו יפה. בואו נגיד עכשיו, אתם רואים נגיד אותה התוכנית שעשיתי עכשיו, אני אשנה אחד רגע לעצור, ואני אשנה פה את מספר הטרדים במקום ל-10 ל-1. אתם עכשיו תראו את השינוי, עד כמה ההבדל זה אמור להיות. זה אמור לקחת הרבה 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 זמן. אתם רואים, זה עוד מקודם היה כל פעם מריץ לנו כמה כאלו ביחד, עכשיו אתם רואים רק בשביל להגיע לפה. כי תחשבו, זה כל פעם שהוא מסיים את המשימה, או לוקחים את הטרד, עוד הפעם מסיים את המשימה החדשה, והוא עושה, וזה ייקח לנו הרבה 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 זמן. זה כל הפואנטה של מה שאמרנו, ולמעשה כל הרעיון עצמו של מולטי-טרדינג, נכון? אתם גם יודעים, זה ממשיך לרוץ. כי בסופו של דבר, אנחנו עושים את הדבר הזה כאן, ולא כזה דבר, נכון? אז זה ברמת העיקרון. למרות שאמרתי שאני אפתור את זה בעל פה, דווקא אני חושב שהצלחתי לעשות משהו מאוד נחמד כדי לפתור את הבעיה שלנו, הבעיה השנייה. אמרנו שהבעיה השנייה זה למעשה גם כאשר אני מסיים את כל הטסקים עצמם בקיו, עדיין התוכנית עצמה תקועה, כי לא עשינו איזשהו מנגנון של יציאה, באמת, איזושהי יציאה באמת. אז אני יכול לעשות את זה על ידי באמת שאם אנחנו תקועים, נכון, בהמתנה, למשתנה המצב, ומשתנה המצב לצורך העניין לא קיבלנו שם איזה שורות, אז אחרי זמן מסוים, איזשהו סוג של טיים אאוט, אנחנו למעשה ניצא מתוך אותו הטרד, מכל התוכנית לגמרי. אוקיי, ואז זה למעשה אמור לפתור את הבעיה. אז מה שעשיתי, קודם כל, אני הולך להשתמש בפונקציה pthread.con.timeout, במקום pthread.con.wait, היא למעשה מקבלת פה שלושה פרמטרים ולא שניים, אז היא את משתנה המצב, את המיוטקס, אבל גם איזשהו אפסטיים. ואותו אפסטיים זה איזשהו משתנה שהמטיפוס של הדבר הזה, אוקיי? והשדות שלו שם, יש לנו שם את זה של השניות ועוד משהו שהוא יותר קטן, אז אני שם שם אפס כי זה לא מעניין אותי שם באמת, מה שמעניין אותי זה באמת השניות, אני לוקח את הזמן כביכול הנוכחי שלנו, סוג של, מי שכבר רוצה לראות נעלית של יונקס וכל השטויות האלו, מהזמן שעבר מ-1900 ואני לא זוכר מה, בקיצור זה לא הרבה מעניין, מאז שאני מריץ את התוכנית מבחינתי, מאותו קטע, אני לוקח פה את אותו ה-10 שניות שקבעתי פה כ-time-out, ואני פה, אתם רואים, יש לי פה את אותה הלולה, שאני בודק את ה-count הזה כאן, את אותו המשתנה, במידה והוא עדיין שווה ל-0, אני עדיין רוצה להישאר בתוך, ובכל מקרה, כל פעם אז אנחנו למעשה אמרנו,
משחררים את המיוטקס ולמעשה תקועים פה בפעולה של בלוק, אותו הדבר גם כן פה, רק שהפעם אנחנו משתחררים, זה אם אנחנו מקבלים עוד חזרה, אבל או שקורה לנו לפני שאנחנו מקבלים, או שעבר יותר נכון, הזמן עצמו של הטיימאוט, שקבענו ושלחנו כפרמטר שלישי. במידה וזה מתקיים, כלומר הטיימאוט עצמו עבר ולא קיבלנו עדיין נוט, אז חוזר לנו מהפונקציה הזאת, אתם רואים איזשהו אינטג'ר, אז אני תופס את זה כאירור, ואם באמת האירור הזה עצמו שווה לנו לקבוע הזה שמציין לנו שעבר כביכול אותו הטיימאוט שלנו, אוקיי? אז זה למעשה מדפיס שעבר לנו 10 שניות, ונגיד אני אצטרך איזשהו אקזיט כדי שאני אוכל לצאת לגמרי, לא רק מהטרד הספציפי, אלא מכל התוכנית כולה, אוקיי? עכשיו כמובן שהטיימאוט שלי, אחרי מה שאני למעשה מגדיר פה, אפילו גם כן עוד משהו אחד, הפונקציה הזאת שאנחנו נמצאים פה, המיוטקס עצמו צריך להיות למעשה נעול. זאת אומרת שאני צריך לבצע כאילו אחרי שאני עושה מיוטקס לוק, אוקיי? ולכן אני עושה את זה כבר כאן. עכשיו עוד משהו אחד, בקשר לזמן עצמו, אז יש לנו פה את אותו הטיימאוט. אני הגדרתי אותו כ-10 שניות, בסדר? ותזכרו שאני למעשה מכניס את הדברים לקיו, אני עשיתי פה איזושהי המתנה מאוד מאוד קצרה, אז ככה שאין עם זה בעיה. כמובן שההמתנה פה לא יכולה להיות שווה או יותר גדולה ממה שאני מחכה, כי אחרת אנחנו נצא ועוד לא סיינו למעשה את הקיו שלנו. כי כביכול אני אומר, אני בוודאות יודע שלא משנה מה, למעשה אנחנו לא נמתין פה עם משתנה מצב מעל 10 שניות, כי אני בוודאות יודע את זה. אבל אם אני אגדיל פה אנחנו נראה פה משהו אחר. בכל מקרה בואו רגע נריץ את זה בצורה הזאת. אז אתם יכולים לראות, רגע רגע אני רק אספור מאז שאני כאילו את זה, שזה נסיים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, בערך מספרתי לשנייה, אבל בכלל זה 10, אתם רואים? יש לי פה באמת טיימאוט של 10, כי סיימנו פה את כל מה שנמצא לי למעשה בתור, אתם רואים את כל הסיפור לכאן, ואחרי באמת 10 שניות של אי פעילות, כי אנחנו למעשה לא קיבלנו אות, כי את האות עצמו אני שולח כאשר אני מכניס למעשה משהו ומשתמש עם הפונקציה הזאת, אבל יותר אני לא משתמש בה, כי למעשה סיימתי להכניס פה את כל ה... איפה זה היה? את כל המאה האלו כאן. אז יותר לא יקרה, ולכן עוד לא יקרה, ולכן הטיימאוט עצמו זה מה שיוציא אותנו מהתוכנית. עכשיו, אם כמובן אני אגדיל, נגיד, לצורך העניין, אני אעשה אפילו בכוונה, אני אעשה אפילו קצת טיפה יותר, למרות שאפשר גם כן לעשות מזויח, וזה גם כן יקרה ככה, אז מה שיקרה לי כאן, לצורך העניין, 9 אלמנטים, 9 טסקים כאלה יכנסו לי לתוך אותו ה-Q שלנו, אוקיי? הם יבוצעו, ואז אחרי זה אנחנו נכנס פה להמתנה של 11 שניות, אבל יש לנו טיימאוט של 10 שניות. אז מה שיקרה לי במצב הזה, אנחנו נתפס לנו רק אותם 9 אלמנטים, ויעבור אותם ה-10 שניות, נראה שאין שום פעילות, כי שום דבר לא נכנס לנו ל-Q, ושלא נכנס שום דבר ל-Q, כלומר לא נקראת לנו הפונקציה insert, שבסופה אנחנו אמורים לעשות את האות. אז זאת אומרת, אנחנו לא נקבל את האות עדיין, אנחנו נאחר אותו, וזה מה שיגרום לנו לטיימאוט, ואנחנו נצא לפני שהקיו עצמו ייגמר. אז אם אני אריץ את זה, נראה. אתם תראו שאנחנו, זה לא ימשיך לנו עוד, כי הטיימאוט יקרה לפני שאנחנו נקבל את האות מההכנסה עצמה. אז הנה, אתם רואים באמת טיימאוט 10. אז עד לפה להיום, הקוד והתמונות יהיו בתיאור של הסרטון, ולהתראות בינתיים.